שלום לכולם, אני דור נזרי, לוח רמש בתחנת כיבוי פלמחים. במהלך שירותי לחמתי כנגד שריפות רבות, והיום אני הולך לתת לכם כמה טיפים לשמור על עצמכם בערב ל"ג בעומר. טיפ ראשון, יש לתחם את המדורה באבנים גדולות למניעת התפשטות האש. טיפ שני, הדלקת המדורה תתבצע באמצעות לפיד באורך מתאים. טיפ שלישי, דאגו להרחיק מהמדורה מכלי דלק או גז או כל חומר דליק אחר. טיפ רביעי, אין לזרוק למדורה דברים העלולים להתפוצץ, כמו נפצים, תרסיסים וכליי נשק. בסיום הערב, יש לוודא כיבוי מוחלט של המדורה באמצעות שפיכת חול או התזת מים. חג שמח ובטוח מלוחמי האש של חיל האוויר.